פרק כף ט. ובחודש השביעי באחד לחודש מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. ועשיתם עולה לריח ניחוח לאדוני, פר בן בקר אחד, איל אחד, כבשים בני שנה, שבעה תמימים, ומנחתם צולת בלולה ושמן, שלושה עשרונים לפר, שני עשרונים לאיל, ועשרון אחד לכבש האחד לשבעת הכבשים. ושעיר עזים אחד חטאת לכפר עליכם, מלבד עולת החודש ומנחתה, ועולת התמיד ומנחתה, ונזקיהם כמשפטם לריח ניחוח אישה לאדוני. ובעשור לחודש השביעי הזה מקרא קודש יהיה לכם, ועיניתם את נפשותיכם, כל מלאכה לא תעשו, והקרבתם עולה לאדוני ריח ניחוח, פר בן בקר אחד, איל אחד, כבשים בני שנה שבעה, תמימים יהיו לכם. ומנחתם צולת בלולה ושמן, שלושה עשרונים לפר, שני עשרונים לאיל האחד, עשרון עשרון לכבש האחד, לשבעת הכבשים, שעיר עזים אחד חטאת, מלבד חטאת הכיפורים, ועולת התמיד ומנחתה ונזקיהם. ובחמישה עשר יום לחודש השביעי, מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, וחגותם חג לאדוני שבעת ימים. והקרבתם עולה אישי ריח ניחוח לאדוני, פרים בני בקר שלושה עשר אלים שניים, כבשים בני שנה ארבעה עשר תמימים יהיו, ומנחתם צולת בלולה ושמן, שלושה עשרונים לפר האחד לשלושה עשר פרים, שני עשרונים לאיל האחד לשני האלים, ועשרון עשרון לכבש האחד לארבעה עשר כבשים, ושעיר עזים אחד חטאת, מלבד עולת התמיד, מנחתה ונזקה. וביום השני פרים בני בקר שניים, שנים עשר אלים שניים, כבשים בני שנה ארבעה עשר תמימים, ומנחתם ונזקיהם לפרים, לאלים ולכבשים, במספרם כמשפט, ושעיר עזים אחד חטאת, מלבד עולת התמיד, ומנחתה ונזקיהם. וביום השלישי פרים עשתי עשר אלים שניים, כבשים בני שנה ארבעה עשר תמימים, ומנחתם ונזקיהם לפרים, לאלים ולכבשים, במספרם כמשפט. ושעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד, ומנחתה ונזקה. וביום הרביעי פרים עשרה אלים שניים, כבשים בני שנה ארבעה עשר תמימים, מנחתם ונזקיהם לפרים, לאלים ולכבשים, במספרם כמשפט, ושעיר עזים אחד חטאת מלבד עולת התמיד, מנחתה ונזקה. וביום החמישי פרים תשעה אלים שניים, כבשים בני שנה ארבעה עשר תמימים, ומנחתם ונזקיהם לפרים, לאלים ולכבשים, במספרם כמשפט, ושעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד, ומנחתה ונזקה. וביום השישי פרים שמונה אלים שניים, כבשים בני שנה ארבעה עשר תמימים, ומנחתם ונזקיהם לפרים, לאלים ולכבשים, במספרם כמשפט, ושעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד, מנחתה ונסחיה. וביום השביעי פרים שבעה אלים שניים, כבשים בני שנה ארבעה עשר תמימים, מנחתם ונזקיהם לפרים, לאלים ולכבשים, במספרם כמשפט, ושעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד, מנחתה ונזקה. ביום השמיני עצרת תהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם עולה אישי ריח ניחוח לאדוני, פר אחד, איל אחד, כבשים בני שנה שבעה תמימים, מנחתם ונזקיהם לפר, לאיל ולכבשים, במספרם כמשפט, ושעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד, ומנחתה ונזקה. אלה תעשו לאדוני במועדכם, לבד מנדריכם ונדבותיכם, לעולותיכם ולמנחותיכם, ולנזקיהם ולשלמיכם.